פרק ח. ויהי כאשר זקן שמואל, ויישם את בניו שופטים לישראל, ויהי שם בנו הבכור יואל, ושם משנהו אביה, שופטים בבאר שבע, ולא הלכו בניו בדרכיו, וייתו אחרי הבצע, ויקחו שוחד, ויתו משפט. ויתקבצו כל זקני ישראל, ויבואו אל שמואל הרמתה, ויאמרו אליו, הנה אתה זקנת, ובניך לא הלכו בדרכיך, אתה שימה לנו מלך לשופטנו ככל הגויים. וירע הדבר בעיני שמואל, כאשר אמרו, תנה לנו מלך לשופטנו, ויתפלל שמואל אל אדוני. ויאמר אדוני אל שמואל, שמע בקול העם, לכל אשר יאמרו אליך, כי לא אותך מאסו, כי אותי מאסו ממלוך עליהם. ככל המעשים אשר עשו מיום העלותי אותם ממצרים ועד היום הזה, ויעזבוני, ויעבדו אלוהים אחרים, כן הם עושים גם לך. ואתה שמע בקולם, אך כי העת תעיד בהם, והגדת להם משפט המלך אשר ימלוך עליהם. ויאמר שמואל את כל דברי אדוני אל העם השואלים מאיתו מלך. ויאמר, זה יהיה משפט המלך אשר ימלוך עליכם, את בניכם ייקח ושם לו במרכבתו ובפרשיו, ורצו לפני מרכבתו, ולשום לו שרי אלפים ושרי חמישים, ולחרוש חרישו ולקצור קצירו, ולעשות כלי מלחמתו וכלי רכבו, ואת בנותיכם ייקח לרקחות ולטבחות ולעופות, ואת שדותיכם ואת כרמיכם וזיתיכם הטובים ייקח ונתן לעבדיו, וזרעיכם וכרמיכם יעשור ונתן לסריסיו ולעבדיו, ואת עבדיכם ואת שפחותיכם ואת בחוריכם הטובים ואת חמוריכם ייקח ועשה למלאכתו, צונכם יעשור ואתם תהיו לו לעבדים. וזעקתם ביום ההוא מלפני מלככם אשר בחרתם לכם, ולא יענה אדוני אתכם ביום ההוא. וימאנו העם לשמוע בקול שמואל, ויאמרו, לא, כי אם מלך יהיה עלינו, והיינו גם אנחנו ככל הגויים, ושפטנו מלכנו, ויצא לפנינו, ונלחם את מלחמותינו. וישמע שמואל את כל דברי העם, וידברם באוזני אדוני. ויאמר אדוני אל שמואל, שמע בקולם, והמלכת להם מלך. ויאמר שמואל אל אנשי ישראל, לכו איש לעירו.